הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים קמ"ב, קמ"ג, קמ"ד, בפרשת וירא, מאמר אותות המשיח, בקמ"א, אות תע"ו. רבי שמעון פתח ואמר, וזכרתי ברית יעקב, המילה יעקב כתוב מלא בבב. אמי, אלא בטרנסיטריני הוא רזה דחוכמתה. חד הדיו, רזה דרגי דחוכמתה אתר, דשארי בי יעקב. אבל היקרא על גלותה דישראל איתמה. דחד אינון גו גלותה, האוזימנה דהתפקדון, התפקדון ברזה דבב, ויהיו באלף שתיתה. רבי שמעון פתח ואמר, וזכרתי בריתי, את בריתי יעקב. יעקב הוא מלא עם וב, ושואל. הרי יעקב בדרך כלל כתוב יוד עין קוף בית, בלי וב. ופה אנחנו רואים שכתוב עם וב, ושואל, למה? למה כתוב עם וב? ואומר, בבית צדדים הוא סוד החוכמה. א' שהוא, היינו עבר סוד מדרגת החוכמה, במקום שיעקב שורה בו, שהוא תפארת, זה הצילות. סוד קו אמצעי. אז בחינה אחת, הוא אומר לנו, מדוע א', כי הוו הזה מורה על חוכמה שמקבל יעקב. שזה תפארת, זה הצילות, שממנה הוא מקבל סוד קו אמצעי. והמילוי וב שביעקב יורה על יסוד, שהוא סוד החוכמה שבפרצוף כנל. כנל בהקדמת הזו. ותפארת ויסוד, כאחד הם בסוד וב. ועל כן כתוב יעקב עם וב, לרמז על חיבורו עם היסוד שהוא שלמות בסוד החוכמה. עד לפה הוא נותן רמז אחד. אומר, אבל יש פה רמז נוסף, שכדאי לראות אותו. וזה עיקר מה שאנחנו רוצים ללמוד פה. אבל מקרא זה נאמר על גלות ישראל. כי כשהם בגלות, בשעה שיהיו נפקדים מהגלות, יהיו נפקדים בסוד הוו, שהוא באלף השישי. שימו לב מתי זה נכתב. זה נכתב בחורבן, אחרי החורבן. והוא כבר מרמז על העתיד. מתי זה יקרה? באלף השישי. למה? מכיוון שחייב לעבור את זמן ההגיעה, אז תהיה הגאולה. למה לא באלף השביעי הגאולה? כי השבת זה כבר התוצאה. הגאולה צריכה להיות עוד קשורה ליום השישי, אז צריכה להיכנס לשבת. בשבת כבר אין גאולה, בשבת זה כבר גאולים. ועוד צריך תוספת שבת. אז הוא אומר, זה קורה באלף השישי. ועל כן כתוב יעקב עם וב, לרמז שיעקב, דהיינו בני ישראל, יגאלו בוב שהוא אלף שישי. אז הנה לנו רמז, למה כתוב יעקב עם וב? למה לרמז שיעקב, דהיינו בני ישראל, נגאלים באלף השישי? מתי זה אלף השישי? 5,000 ו... עכשיו צריך להבין מתי באלף השישי. יום השישי הוא יום ארוך, וצריכים להיגאל. והרי ביום שישי גם היה החטא של אדם הראשון. אז הוא נולד ביום שישי, וחטא ביום שישי, ונסתלק מגן עדן ביום שישי. תף עין זין. הוא פקידה ברזה דבב. שיט, ריגה ופלג, עידן. ובזימנה דשיטין שנין, לעיבור הדדשה באלף שתיתה, יקים אל השמיה, פקידו לברתי די יעקב, ומאו זימנה עד אל הזכירה, שיט שנין ופלגה, ומאו זימנה שיט שנין אחרנין, ונון שווין וטרן ופלגה. והפקודה בסוד ה' וב,
מה זה בסוד? בסוד הוו. והפקידה בסוד הוו הוא שישה רגעים וחצי עת. מה זה שישה רגעים וחצי עת? ובזמן 60 שנה לבריח הדלת, באלף השישי. אז מתי זה יוצא? הוו, דהיינו, תפארת, הוא סוד בריח התיכון. המבריח בתוך הקרשים מקצה אל הקצה. אז כל האלף הוו, כל האלף שנים האלה, מ-5,000 עד 6,000, זה בריח התיכון. הכל מכונה בריח הדלת. אז יקום אלוקי השמיים פקידה לבת יעקב. אז הם יפקדו. ומזמן ההוא עד שיהיה לה זכירה, יימשך 6 שנים ומחצה. שהוא זמן המשכת הפקידה. ומזמן ההוא יימשך 6 שנים אחרים, שהוא זמן המשכת הזכירה. והם 72 שנים ומחצה. עד העזרה. איך בדיוק עושים את החשבון? לכאורה זה בהי תף שין סמך, או לומר שזה 72 שנים ומחצה לפני סוף האלף. פירוש. כי אין לך הערה שלא תתגלה בשתיים. בקטנות ובגדות. תחילה היא צריכה להתגלות בקטנות, ואחר כך בגדות. כמו שראינו, איך החוכמה של הזרנפין מתבטאת בקטנות? דרך השיניים. לכן הם צבע לבן, כמו החוכמה. אחר כך זה צריך להתפשט למוחין בגדלות. אז הוא אומר, תחילה בקטנות שהוא מבחינת וק, המאיר רק ממטה למעלה שהיא אור נקבה. וגילוי זה נקרא פקידה. אז פקידה זה אור נקבה. ואחר כך נתגלה הגדלות, שהוא אור הגר, המאיר ממעלה למטה, וגילוי זה נקרא זכירה. שזה אור הזכר. וסימנך, שהנקבה נולדה, ופניה למעלה, עברנו לעמוד קופמם ב', והזכר נולד, ופניה למטה. ולפיכך, בלידת יצחק כתוב תחילה, והשם פקד את שרה. למה והשם פקד את שרה? שהוא סוד אור נקבה. הנקרא פקידה. ועוד אינה ראויה להוליד עד שנמשך להזכירה. ועל כן כתוב פעם ב', ויעש השם לשרה כאשר דיבר. כתוב כבר שהיא נפקדה. אז מה זה ויעש כאשר דיבר? שהוא זכירה. כי כתוב כאן עשייה, ועשייה מבחינת זכר הוא. כי אור נקבה אין בעשייה, היא רק ממטה למעלה. כי אישה קרקע עולם הוא. וכן בגאולה העתידה, שאביו יקים להי באור גדול השלם, בסוד הכתוב, והיה אור הלבנה כאור החמה. הנה גם כן מתחילה תתגלה הפקידה שהוא אור הגדול הזה. שזה ממטה למעלה, ואחר כך הזכירה. מוצד הנקבה, מצד העבודה, זה בחינת האמונה. שהפקידה זה אמונה. שזה האור שהתגלה. ואחר כך זכירה, זה בחינת האהבה. אז קודם כל צריכה להיות אמונה, אחר כך אהבה. שהפקידה נמשכת בסוד הוו, תהי רק 6 רגעים.
שהוא סוד חגת נהי, המהירים בה מהתקללות הזכר, שזה אומר שזה הכוח ממטה למעלה, שאינו שלם. לכן מה שמתקבל מלמעלה אינו שלם. ומבחינתה עצמה אין לה רק חצי עת, דיינו חצי המלכות, הנקראת עת. דיינו רק מחזהו למעלה שבה, ולא מחזהו למטה. רק חסדים מכוסים, ולא חסדים מגולים. שהוא מטעם היותה, עוד מבחינת הפקידה, שיעור הנקבה, שאינו מאיר ממעלה למטה, ועל כן חסר בה חצי עת. דיינו, מה חסר לה? מחזהו למטה. ומשום זה, תימשכנה שני הפקידה, השנים של הפקידה, שש שנים ומחצה, מ-60 שנה, עד סמך וו ומחצה. זה זמן הפקידה. ואז תתגלה מסוד הוו אור הזכירה, שהוא אור זכר, ואז יתגלה מלך המשיח, כמו שהדבר לפנינו, שהוא זכר. זה גילוי זמן התגלות הזכירה. ואז יתגלה מלך המשיח, כמו שהדבר לפנינו, שהוא זכר וסוד וב. והרתו תימשך שש שנים אחרים, כמו שהדבר להלן. זאת אומרת, שיש לנו זמן של שש שנים ומחצה, שזה זמן הפקידה. ולאחר מכן, צריך להתגלות זמן ביאת המשיח. אני יודע שיש מאוד רצון גדול לעשות את זמן השנים הגשמיות. אבל פה מדובר על זמן של יגיעה. שאחרי היגיעה של שש שנים של זמן הפקידה, שש שנים ומחצה, אז צריך להתגלות, להתחיל להתגלות זמן הזכירה, עדיין מתפשוט ממעלה למטה לבחינת הלב. קודם כל צריך לרכוש אמון, אחר כך באהבה. כמה זמן? זמן ההגיעה נצרך, שזה שש שנים. למה הוא מחצה? כדי להראות שזה לא דבר שלם. ואז מתגלה המשיח, דיינו מבחינת הגאולה. תף עין חן. בשיטין ושיט יתגלה מלכה משיחה בהר עדי גליל. וחד כוכבה עדי בסתר מזרח, עבלה שבע כוכבה היה מסתר צפון. ושלוב עדי שאוכמה, תאיטליה ברקיע שיטין יומין. וקרבין יתארון באלמה לסתר צפון, וטרן מלכני פלון בינון קרבין. אומר, ב-66 שנים יתגלה מלך המשיח בארץ הגליל. והוא משיח בן יוסף. ועל כן, מקום גילוי שלו, ארץ הגליל, שהוא נחלת יוסף. האם מדובר על הארי הקדוש שהתגלה בארץ הגליל? יש אומרים שהוא היה משיח בן יוסף. וכאשר כוכב שבצד מזרח, הבלה שבע כוכבים שמצד צפון. ושלב את אש שחור תהיה תלויה ברקיע 60 ימים, ומלחמות יתעוררו בעולם על צד צפון, ובית מלכים יפלו באלו המלחמות. זה המציאות שאותה מתאר כביאת המשיח. ולא מסביר. אולי יש לומר שצד מזרח, כוכב של מזרח, זה אותו כוכב של אברהם אבינו שהוא סוד האמונה. שהכוכב הזה בא כנגד צד הצפון, שהוא צד הגוף. והוא נלחם בו.
ואם מצליח לנצחו, אז יכול להתגלות מלך המשיח. צריך לעשות מלחמות עם הגוף. תף אינטט. והזדבגון כולו לממיה על בתי די יעקב, להידח ילה מעלמה, ועלה עוזים לכתיב, וצרה אלי יעקב וממנה יבשר. וכדי נסתיימון נפשין מגופה. ובאה להתחדשה, וסימנך, כל הנפש שבא ליעקב מצרימה, וגומר כל נפש 66. תף אין תת. ויש כאלה מקומות, יש כאלה ספרים שכתוב שם תף אין זין, זה טעות. צריך להיות תף אין תת. והתחברו כל העמים על בת יעקב. לדחותה מן העולם. דיינו, יעשו קואליציות בעולם. וירצו כולם להרוג חד ושלום את בת יעקב. מי זה בת יעקב? כנסת ישראל. שעל אותו הזמן כתוב, ואת שרי ליעקב, וממנה יבשר. הנה אז, יקלו כל הנפשות מגוף, וצריכים לחזור להתחדש, וסימנך. כל הנפש הבא ליעקב, מצרימה, וגומר כל נפש 66. ביאור הדברים קצת קשה, אומר, כי מטרם הגאולה השלמה, העתידה, אף על פי שהיו גאולות, דיינו ממצרים ומבבל, היו רק מכוח אורות וכלים של אמא. שזה, אמא, זה גאולה לתיקון. כי אמא, בסוד תיקון. ואבא, בסוד מטרה. מטרת הבריאה. והרי צריך בסופו של דבר להגיע למטרה, לא רק לתיקון. אומר, היה רק מכוח אורות וכלים של אמא. זה היו הגאולות. בסוד אמא הוזיפת לבת המנה. היא השילה לבת את כליה. איזה כלים? של מלכות שהתקלה לה במינה. כלים זה השפעה. אבל המלכות עצמה, מצד עצמה, לא הייתה לה עוד שום גאולה. וגם היא צריכה להיגאל, המלכות. שזה סוד הקשת שמאירים בה רק ג' גוונים. לבן, אדום וירוק. שם חגת, וגוון של העצמה, שהוא סוד גוון שחור, אינו מאיר בכלל. שזה סוד שהמלכות, לטלה מגרמה, ולא מידי. אין לה מעצמה ולא כלום. אלא שצריכה לקבל מזירן בן בעלה. שום משפיע על המאורות וכלים די אמא. שזה גאולה זמנית. אבל גאולה שלמה פירושה שהמלכות עצמה תיבנה. דיינו בכלים ואורות של עצמה. ולא תהיה צריכה עוד לקבל מזירן פין אורות וכלים די אמא. וזה סוד והיה אור הלבנה כאור החמה. זאת אומרת, שתהיה עצמאות לנקבה. וזה נקרא זיווג פנים בפנים, כי עד אז אין גאולה שלמה. יכולה להיות גאולה מצד השקפה, שזה משיח בן יוסף, אבל גאולה מצד משיח בן דוד חייבת לבוא גם בצד הנקבה, שתהיה גם התפשטות ממעלה למטה. ונבהר תחילה מאמר בדרך כלל. וכבר ידעת שהפרט והכלל שווים זה לזה. וכמו שבגאולות קודמות של המלכות נבנתה המלכות בסוד ג' קווים, ואחר כך נבנית בחינתה בסוד כלי הקבלה של ג' קווים,
כן בגאולה כוללת העתידה, צריך אור הגאולה לתקן את המלכות בזה אחר זה. איך בזה אחר זה? בסוד. ג' קווים. ואחר כך, בחינתה עצמה מקבלת משש בג' הקווים. כמו הקשת. ואחר זה תהיה כל השלמות הראויה לזיווג השלם. שהם, ה' בחינות תיקון. ובזה תמיד סוד זמנים שחושב כאן. אז מה זה ה' בחינות תיקון הללו? שאותם רוצה לבאר לנו. כי תיקון א' הוא מסמך עד סמך וו וחצי ומחצה, יתוקן קו ימין שבה. שעל תיקון זה מספיק אור הפקידה. הערת כלים. סמך וו עד עין ג' שנים. מתחיל אור הזכירה שהוא תיקון ובית. שאז יתוקן קו שמאל שבה. ואז ועל כן התגלה אז משיח בן יוסף בארץ הגליל, שהוא המתקן מצד השמאל. וכל האותות שהזוהר חושב באותו הזמן, באים כולם מכוח הדינים הנוהגים תמיד בהערת השמאל. תיקון הגימל, הוא 100 גימל שנים עד 100 שנים. שאז יתוקן, קו אמצעי שבא, ועל כן התגלה אז משיח בן דוד. זאת אומרת, יש לנו קו ימין, קו שמאל וקו אמצע. הקו האמצעי הוא במאה שנים ה... 100 ג' שנים, עד 100 שנים. שהוא מתקן מצד קו אמצעי. עברנו לעמוד קופים ג'. תיקון הדלת, הוא מבחינת העצמה. לקבל כל מה שיש בג' הקווים. והוא מ-100 שנים עד סייף האלף שתיתה, עד סוף האלף השישי. ממתי? מסוף המאה עד סוף האלף השישי. כמה זמן? כמה יש... עד סוף האלף השישי, ולפרח התחיל אז הזיווג של אביו, ביי. וכל נשמות ישנות, דיינו אותן שיצאו ממות בריאת העולם, עד סוף האלף השישי, יקבלו אז התחדשות בשלמות גדול. עד מאוד. תחיית המתים. תיקון ה' הוא האלף השביעי, לאחר סוף המאה. שאז כבר נשלמה המלכות בתכלית שלמותה, ויום אחד להקדוש ברוך הוא להזדווגה כדקאיות, כראוי. ואז יבלדו נשמות חדשות. שעוד לא היו כלל מיום בריאת העולם עד אלף הזין, דיינו נשמות של צמצום א'. אם כך, 5 בחינות אנחנו רואים. ג' בחינות ראשונות, מתחיל מסמך וב, מסמך עד סמך וב וחצי. וזה אמרו בשיטין, ושיט התגלה מלכה ממשיכה בערד הגליל. שהוא משיח בן יוסף, המתגלה בנחלתו כנל, וזמנו זין שנים עד עין ג' שנים. שזה תיקון הבית. והסוד הוא, כי הוא בא לתקן עם אור הזכירה את מחצית המלכות שהייתה עוד חסרה באור הפקידה, שזמנו היה 6 שנים ומחצה, והוא מטעם היותו אור וק, ועתה שהגיע אור הזכירה שהוא גר. אז ונתגלה משיח, בן יוסף, תחילה, לפני מלכות בית דוד,
כדי לתקן את כל קו השמאל, דיינו זין שנים שלמים, שיורא שגם המלכות תתקנה או נתקנה כול, תתקנה כולה, ואפילו מחזרו למה תקנה, שהוא סוטי, כולה בית. כי בגולות הקודמות תתקן קו שמאל שלה, רק בכוח עלייתה למקום אמא, שקיבלה הקו שמאל של אמא. אבל אתה תתוקן קו שמאל שבה עצמה, במקומה למטה, ואינה צריכה עוד לקו שמאל דאמא, היא לא צריכה להשאיל כלים מאמא, שאמא הוזיפה את לברתה מינה. וזה המאור, וקד כוכבא די, בסתר מזרח, חבלה שבע כוכבאיה, בסתר צפון. כי דלת רוחות, כי דלת רוחות הם חוכמה ובינה תפארת ומלכות. ונמצא בינה צד צפון, ותפארת צד מזרח. וסוד הזכירה הוא סוד אור אביו, שהוא תפארת. שהוא סוד כוכב מצד מזרח. שיתקן אור המלכות בקו שמאל, מבחינתה עצמה. נמצא שמבטל בזה את צד שמאל דאמא, שהוא סוד צד צפון. שהיה בבניין המלכות עדנה. והוא מובן, כמו שהוא בולע לתוכו את זין כוכבים שבבינה. ואומרו, זין כוכבים היינו, זין ספירות, חגת נעים הכלולים בקו שמאל. וצריכים לתקן אותם, שיתקללו עם הימין. וזה אמרו, ושלהבותה, דאשה, אוכמה, תהה טליה ברקיה, שיטין יומין. כי הדינים הבאים לעולם, בית הערת שמאל מכונים שלבת אש. ועד עתה הייתה שלבת אש בגוון אדום. אדום, אימא. להיותה מבחינת בינה שהיא אימא. ולא ממלכות עצמה, כנת. כי דלת הגוונים לבן אדום ירוק שחור, הם חוכמה בינה תפארת, ומלכות שהיא שחור. ונמצא גוון אדום שהוא בינה. אבל אתה, שהמלכות השיגה אורות וכלים מבחינתה עצמה, וגם שמאל נמשך לה וכלים שלה, ולא מאימא שעושות גוון שחור. נמצא שגם השלבת אש, הבא עם מערת השמאל, הוא גם כן בגוון שחור. ולפיכך אומר, ושלבות הדש האוכמה, אור שחור, שלבת של אור שחור, של יהיה תלוי ברקיע. כמה זמן? ומספר שיטין יומין. 60 גיבורים, מוסד 60 גיבורים, שכן מכונה הערת שמאל, שזה מלמדנו שאף על פי שהוא אור גר, מכל מקום אינו אלא גר שבבק, שבכל קצה כלול מ-10, והם מספר 60, ויומין עושות ספירות, זה 60 יום, 60 ספירות. וזה אמרו, קרב ניתאון באלמה לסתר צפון, טרן מלכות נפלגון בין מקרב. אומר כי מכוח הדינים שבהערת השמאל, ימשכו מלחמות בעולם, ומשום שהמזרח חבלה אז, הצפון כנל, יימשכו גם הדינים, כן, ממזרח לצפון. ובית מלכים יפלו באלו המלחמות, אחד מאומות העולם ואחד מישראל, שהוא משיח בן יוסף. צריך ליפול במלחמה. כי אחר נפילת משיח בן יוסף, התגברו האומות. מאוד וירצו לדחות את ישראל מעולם. וזה שכתוב, ועל העוזים נכתיב ואת צרה. כלומר שאלו הדינים והצרות לא יבואו בתורת עונשים, אלא כדי שיהיו אחר כך כלים לישועה שלמה. וזה סוד ממנה יבשע. בעל עמוד קופים ד'. וזה אמרו. וכדן, הסתמו נפשי מגופה. שמחמת הדינים והצרות שיהיו אז, התרוקנו כוחות הנפשות שהיו פעם הגוף. כלומר,
לא לבד הנפשות מאותו הדור, אלא נפשות מכל הדורות שמיומרי את העולם, עד אז, שהיו פעם הגוף, כולן יחלשו ויחלה כוחם. עד, ואני התחד שם, שהן צריכות ומוכרחות להתחדש, שהן רוצות ובאות להתחדש, כמו בתחילת המתים. תף פי. ושב ונותלת כל מלכי אלמה, התכנשון לגור קרת הרב תד רומי. וקוד שברי רואי תר עליו, אשה וברדה ואבני לגביש, והתאבדון מאלמה. ברינו מלכין, דליים תון לתמן. ויהדרון, להגח הקרב ונחרנין, מה עוזים למלכה משיחה איתה מכל אלמה, והתכנשו נמי כמה אמין וכמה חיילין, מכל סייפי אלמה, מכל בני ישראל, התכנשו בכל ינו נטרי. ב-73 שנים, עוד תאף פי, ב-73 שנים, דיינו אחרי זין שנים, מ-66 ועוד זין, אז זה 72. דיינו אחר 7 שנים לגילוי משה בן יוסף, מה יקרה? כל מלכי העולם התאספו לעיר הגדולה רומי. והקדוש ברוך הוא יאיר עליהם אש וברד ואבני על גביש ויובדו מעולם. ורק אותם המלכים שלא באו לרומי יישארו בעולם. שיחזרו אחר כך לעשות מלחמות אחרות. ובזמן ההוא יאיר מלך המשיח בכל העולם. והתאספו אליו כמה עמים וכמה צבאות מכל קצווי העולם. וכל בני ישראל התאספו במקומותיהם. דהיינו, יבואו לארץ. או שכל אחד יתאסף במקומו, כמו שלמדנו במגילה. פירוש. כי כאן התקן קו אמצעי, שזה זמן הגימל, תיקון הגימל, שיקלל בקו ימין, וכן ימין ושמאל, ואז ישלם המדרגה מכל הצדדים. זה שכתוב בשבין ותלת כל מלכי אלמה, דיינו כל אלו שכוחם הוא משמאל, התאספו לתוך העיר הרומי, לתוך העיר הגדולה, דה רומי. והוא הראש לכל כוחות השמאל רומי. לשון רמאות, הנחש. וקודש הבריך הוא, היתר עליו. דיינו יאיר עליהם. ויובדו מן העולם. כי על ידי הרד קו אמצעי נתבטלו כל הדינים. זה נקרא שהשמאל יצא מהעולם, נתבטלו כל הדינים. כוחות השמאל לבדים מן העולם. בר, חוץ, מאלו מלאכים שלא באו לשם, לא באו לעיר הגדולה הזאת. דיין אותם נמשכים מקליפות הימין, שלא באו לרומי, שיהיה שמאל. כי בעת תיקון הדלת, יגיע הזמן של כוחות הימין להילחם בישראל. כמו שהתבר לפנינו. והיינו, באותו זימנה, מהו זימנה מלכה משיחה איתר? דיין משיח בן דוד הנמשך מנקר באמצעי. ועל כן מגיע זמנו להתגלות עם תיקונו. לכל בני ישראל התאספו בכל מקום ש... כי אז מתחיל קיבוץ גלויות. והם מתקבצים במקומותיהם ללכת לירושלים. אבל עוד אינם הולכים מטרם ביה תיקון הדלת, שהוא תיקון המלכות, שתקבל הערת ג' קווין בתוכה. ואז מתקבצים כל ישראל ובאים לירושלים. מתי? לפי מה שאמר קודם, זה בסוף האלף. תף פי אלף. עד ישתלמנו נינון שני למאה כדין. וו התחבר בהי וכדין, והביאו את כל אחיהם מכל הגויים מנחה להשם וגומר. ובני ישמעאל זמינין באו זימנה להתארה עם כל האמין דאלמה למתה על ירושלים. ירושלם, תכתיב, ואספתי
את כל הגויים על ירושלים למלחמה. וכתיב התייצבו מלכי ארץ ורוזדים נוסדו יחד על השם ועל משיחו. וכתיב יושב בשמיים, ישחק, השם ילעג למו. תו פי א'. עד שנשלמו השנים והגיע למאה שנים לאלף השישי. אז התחבר הבא בעי שישפיעו תיקוני ג' הקווים הנ"ל, אלא אישי המלכות, דהיינו תיקון הדלת. ואז, והביאו את כל אחר מכל הגויים מלכה להשם. ואז יהיה קיבוץ גלויות ועתידים בני ישמעאל. דווקא בקיבוץ גלויות. עתידים בני ישמעאל, שם הראש לכל כוחות הקליפות מימין, כמו רומי לכוחות השמאל. מה יקרה אז? בזמן ההוא, עברנו לעמוד קופם, היי, הרי בואו בזמן ההוא להתעורר יחד עם כל עמי העולם שלא באו לרומי כנל. מה הם התעוררו? לבוא על ירושלים למלחמה. שימו לב, כבר אז ידעו שירושלים היא המרכז של המלחמות בעולם. זה לא מלחמות על שטח, זה מלחמות על רעיון. שכתוב ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה. וכתוב התייצבו מלכי ארץ. וכתוב יושב בשמיים משחק למו, יצחק להם. למה? מכיוון שהם חושבים שהם יכולים בכוח מועצותיהם, בכוח האדם עצמו להכריע משהו. והרי זה בא משמיים, תף פי בית. לבטר, וב זיר היתר להתחבר ולחד שנשמעתי, דאבו עתיקין. בגין לחד אתה, אלמה, כמו דכתיב, ישמח השם במעשיו. הוא כתיב, יהי כבוד השם לעולם, להתחבר כדה קריאות, ישמח השם במעשיו, להנחת לון לאלמה ולמה בכל ומיריין, חדתי לחבר על מנקולות אחד. תף בי בית. אחר כך דיינו, אחר שכל כוחות הסתרה אחר, הימין והשמאל יובדו מהעולם, התעורר ואב הקטנה, שהוא יסוד, דזירמפי, להתחבר עם האי, ולחדש את שמות הישנות, דיינו, כל אותם שהיו בגוף, מת בריאת העולם עד אז. כדי לחוש, כדי לחדש העולם, שהוא המלכות כמו שכתוב, ישמח השם במעשיו. וכתוב, יכבוד השם לעולם, פירושו, כדי שתתחבר, היי, עם הוו כראוי, ישמח השם במעשיו פירושו, להוריד מעשיו שם הנשמות, שנתחדשו לעולם, שתהיינה כולם בריאות חדשות ויתחברו כל העולמות כולם כאחד. מכיוון שהנשמה מצרפת, וברגע שהתגלו הנשמות האלה של צמצום א', כל הנשמות התאחדו לנשמה אחת גדולה שנשמת אדם הראשון. תף בי ג' זכאי נינון קולינו דשטרון באלמה בסייף האלף שתיתה, בסוף האלף השישי, למעל בשבתא. בשבת הדה כדן, איהו יום מאחד לקודש ברוך הוא ולכודו אל הסדב כדה קייאות ולמילקת נשמת הנחדתי למבה באלמה. אמינו נשתרו בקדמי את הדכתיב, והיה נשאר בציון, והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו, כל הכתוב, חיים בירושלים. אשריהם כל אלו שישארו בעולם בסוף אלף השישי. לכנוס בשבת, שהרי הם באים להיכנס לבחינת התכלית של שבת, שהוא אלף השביעי. כי אז הוא יום אחד להשם לבדו, להזדבק עם האי כראוי, וללכות נשמות חדשות להשפיע על העולם. זה הנשמות שלא היו עוד בעולם, שיהיו בעולם ביחד עם נשמות הישנות שנשארו מתחילה, זה שנתחדשו כנל, שכתוב היה נשאר בציון, והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו, כל הכתוב לחיים בירושלים. אז הנה מספר לנו על ביאת משיח, ומתי זה יקרה ואיך זה יתרחש. וכל הבחינות הללו, הן בחינות אלומות קצת. קשה להבין מפה חשבונות מדויקים, אבל אנחנו גם לא רוצים להתעסק עם החשבונות האלה. אנחנו יודעים שזה יכול לבוא כל רגע,
מכיוון שאם עושים את התיקון, אז אחי שנה. ולא צריך לחכות לזמן גשמי מיוחד, כי גשמיות ממלא לא קיימת. אלא יש לנו סימנים, ונותן לנו את הסימנים האלה. אם אנחנו יכולים להגיע לסיבות, בלי האיסורים, אפשר להגיע גם בלי האיסורים. ואיך מגיעים לדברים האלה, זה אנחנו לומדים במשך כל הזמן, אבל באופן הכי חזק צריך לוותר על הגאווה, לבוא לה ביחד. לעשות את הקיבוץ הזה מצידנו. ויש גאולות פרטיות ויש גאולה כללית, ומתי תבוא הגאולה כללית, זה אי אפשר לחשב לפי שנים גשמיות. בא על התיקון של קו... שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מה מרמז לנו תוספת וב ליעקב שהרי בדרך כלל כתוב יעקב בלי וב? שאלה שנייה, מה ההבדל בין פקידה לזכירה ומתי קורה כל אחת מהן? שאלה שלישית, מהם ה' בחינות התיקון ומתי מבחינה נפשית מתרחשת כל אחת מהן? שאלה רביעית, באיזה שלב תהיינה המלחמות של אומות העולם בישראל? ומדוע? שאלה חמישית, מי יגאל? כיצד זה קשור לציון וירושלים? עד כאן היום, תודה רבה.